שהוא הילדים את? מיצי. לא, עוד לא מיצי. אבא של? רון. תמך רון ואמר? אבא. אבא. נח. נפח את הבלון שיהיה גדול כמו הראש שלך. גדול גדול כמו השמש. אבא. אבא נפח את הבלון. נפח ונפח. ופתאום? בום. בום. טרח. מה קרה? הבלון התפוף. שיש. הבלון נק. אל תסתער, רוני רון, זה סופו של כל בה? לא. פגשו הילדים את? מיצי. מיצי. חתולתה של סיגלית. התכופפה סיגלית, רצתה ללטף את מיצי. חטפה מיצי את הבלון, גלגלה ותפסה. גלגלה ותפסה. שרתה את הבלון בציפורניה, ופתאום... בום! טרח! מה קרה? הבלון התפוצץ. הבלון נקרע. אל תצטערי סיגלית, כך קרה גם ל... להון. זה סופו של כל בלון.